שהחץ פה, הנמוך ביותר, יהיה בדיוק בגובה של המים. פותחים את שני העומים, ומקרנים בדיוק וסוגרים את שני העומים. בשלב הבא, מפעילים את הסיפאפ. פה כתוב 7.5, 7.5 סנטימטר מים. עכשיו אני מחבר את זה לסיפה ובודק עד איזה גובה המים הגיעו. הגיעו עד 8.5, זאת אומרת שהמכשיר הזה מזייף ב-1 סנטימטר מים. אז מה אנחנו עושים? עכשיו רגע, עכשיו אני רוצה להפעיל את הרמפ, הוא יורד ל-4 ואני בודק פה, הוא מראה לי 5. זאת אומרת, המכשיר לא מקויין, צריך להחזיר לירושלים. מצוין.